ומאמין שגם אמא שלי נמצאת פה היום בעולם, באולם איתנו, ושמע את הדברים, לא את הדברים לגבי פיתוח העיר, אלא את הדברים שההורים שלי חינכו אותי, להיות בן אדם, אוהב, תומך, לבבי, אלה הערכים החשובים ביותר. תודה רבה על השותפות, על החברות, ודיברת עליי כל כך הרבה. אני אומר בכל מקום, באיזו עיר יש עוד נסיעה כל כך מוכשרת וכל כך יפה וכל כך דינמית, זה רק בבאר שבע. תודה, תודה, תודה. נמצא איתנו כאן עוד חבר יקר שאני מאוד מאוד אוהב ומעריך. הוא עמד כאן על הבמה הזו לפני 5 שנים עם הרבה אומץ ונחישות ופתח עבורי את הדלת. זה לא היה מובן מאליו אז, והחברות שלנו היא לא מובנת מאליה גם היום. חברי, חתן פרס ישראל, אלי אלאלוף, תודה, תודה מעומק הלב. חבריי לרשימה, אנחנו עוד נגיע אליכם. תודה רבה על הליווי, על השותפות, על ההחלטות שאנחנו מקבלים ביחד, על הלויאליות, זה גם לא דבר שהוא מובן מאליו. קהל נכבד, לפני 5 שנים, באולם הזה בדיוק, ביקשנו מכם מנדט כדי להוביל את העיר באר שבע לדרך חדשה. הבטחנו לעבוד קשה, לעבוד במסירות, לעבוד באהבה, כנבחרת שנולדה, גדלה והתחנכה בעיר באר שבע. חלפו להם 5 שנים, וזו לא אותה באר שבע, זו באר שבע אחרת לחלוטין. עברנו תהליך מרתק, יסודי, עמוק, שראשיתו, כפי שרבקה הזכירה קודם, מלחמה. לראשונה בתולדות העיר באר שבע, בהיסטוריה של העיר באר שבע, שיורים עליה טילים. וזה המבחן מנהיגות של כולנו, גם המנהיגות הנבחרת של העיר באר שבע, אבל לא פחות. מנהיגות החברתית, הכלכלית, התושבים של העיר באר שבע. כולנו נחשפנו למשהו חדש, לא נעים, לא פשוט, מורכב, אבל בתעצומות נפש, ביחד, באמונה, כולנו ידענו לצאת מהמצב הלא פשוט הזה, ממצב חירום. יצאנו ביחד כאשר באר שבע היא עיר חזקה. היא בעצם משרה על החוסן הלאומי, החברתי, הביטחוני של מדינת ישראל. והיכולת שלנו להתמודד, ההתגייסות, לקיחת האחריות, ממחישים עד כמה העיר הזו היא עיר חזקה, היא באמת עיר חזקה, לפני כל הפרויקטים. החוסן, העוצמה של כולנו, לדעת להתמודד דווקא ברגעים קשים. ומיד לאחר מכן, עשינו את מה שהבטחנו לכם. אנחנו החלטנו שאנחנו לוקחים את באר שבע כרצים למרחקים ארוכים. אנחנו מאמינים גדולים שאם באר שבע תהיה חזקה, היא תקרין על כל הנגב. באר שבע חזקה היא אינטרס לאומי, ולכן יש לנו מחויבות היסטורית לגבש תוכנית אסטרטגית כיצד תראה העיר באר שבע בעוד 10 שנים, בעוד 15 שנה, בעוד 20 שנים. ואת זה עשינו יחד, בעבודת צוות, לא כפטרונים שבאים ומניחים תוכנית עבודה, אלא שנה שלמה של גיבוש תוכנית אסטרטגית בכל הפרמטרים. ואני זוכר, כי אתם חברים טובים, בשנה הראשונה קצת נעתם באי נוחות, כי לא מעט חברים ששכנעתם אותם לבוא ולהצביע עבור אותם אנשים צעירים, באו ואמרו, מה זה? חלפה שנה ולא קרה כמעט כלום. אנחנו אמרנו לכם כל הזמן, אנחנו לא עם שעון עצר ביד. מי שרוצה לעשות עבודה אמיתית, יסודית, עמוקה, מי שרוצה לשנות את פניה של באר שבע ולשנות את הנגב, צריך המון סבלנות, צריך המון אורך רוח,
צריך להתמיד בתוכנית שהיא רב שנתית. זה לא תמיד פופולרי, שפוליטיקאים לוקחים על עצמם מעשה שלפעמים הוא מבשיל רק אחרי הרבה מאוד זמן. והעבודה הזו, עם אותה מדיניות חדשה וקביעת סדרי עדיפויות, הביאה לידי כך שבאר שבע, בכותרת שלה, חייבת להיות מטרופולין של איכות חיים. אנחנו מאוד רוצים להשאיר את הצעירות ואת הצעירים, את דור העתיד של מדינת ישראל, את הצעירים שלנו, הילדים שלכם, הנכדים שלכם, שמשוועים, משתוקקים, כמהים להישאר. ואנחנו יודעים שהם בכל ליבם ובכל מאודם רוצים להישאר בעיר שבה הם גדלו, נולדו, התחנכו, אבל העיר צריכה לספק להם. צריכה לספק להם את כל המאוויים שלהם, בלי פשרות. כי אם נשים את הציונות בצד, כל אדם צעיר רגע לפני, כשהוא קובע איפה הוא הולך לגור, איפה הוא הולך לגדל את ילדיו, הוא רוצה שהעיר תספק לו את כל השירותים. אנחנו הבנו מראש שבאר שבע חייבת להוות אלטרנטיבה לערי מטרופולין אחרים. שבאר שבע חייבת להיות הכי טובה, להביא לכאן תעסוקה איכותית בשכר גבוה. להוביל מערכת חינוך טובה לילדים של אותם צעירים. שיהיה כאן דיור איכותי במחיר אטרקטיבי. שיהיה כאן מרחב ציבורי חי, תוסס, שוקק, שהעיר לא תלך לישון בשעה 20:00. זו שתהיה עיר שמעניקה הזדמנות לכל אחת ולכל אחד. בחמש השנים האחרונות הפכה באר שבע מעיר למטרופולין של ממש. היא כבר לא משרתת רק 210,000 מתושביה. היא משרתת כ-700,000 תושבים שרובם מגיעים אליה יום-יום ומקבלים שירותים של תרבות, תעסוקה, אקדמיה והשכלה גבוהה, מערכת בריאות, את כל השירותים שהעיר באר שבע מעניקה להם כמרכז עסקי, רפואי, אקדמי ותרבותי. העיר באר שבע גם עשתה צעד מאוד חשוב, עיריית באר שבע, כדי לשנות פאזה, לשנות את התפיסה. רק כדי שתבינו, כי אתם תושבים כל כך טובים ומסורים של העיר הזו. לראשונה בהיסטוריה של העיר חצינו את קו מיליארד השקלים בתקציב העירייה. אנחנו הופכים להיות כמו הערים הגדולות במדינת ישראל. אנחנו הולכים להיות מוכרזים כרשות איתנה אחרי 5 שנים של איזון תקציבי מוחלט. ואני אומר לכם, אין בעיה של כסף למיזמים ולפרויקטים. מי שאומר לכם שיש בעיה של כסף, לא יודע על מה שהוא מדבר. אנחנו מאמינים שנוסחת ההצלחה בחיים, נוסחת הפלא, קוראים לה איגום משאבים, לדעת לשתף, לרתום, להיות פתוחים, לפתוח את הלב לשותפים נוספים, לא לקחת את הקרדיט אך ורק לעצמנו, לדעת להוביל איזשהו סיפור הצלחה ולרגש את האנשים, את המוסדות, את הארגונים, את משרדי הממשלה. וכשאתה בא עם פרויקטים טובים, מחוללי שינוי, יש לך שותפים. רק בחמש השנים האחרונות, ההשקעות בעיר שלנו הן באמת חסרות תקדים. בהיקפים של למעלה מ3 מיליארד שקלים. 3 מיליארד שקלים שהושקעו בעיר באר שבע בחמש השנים האחרונות, וזו הבעת אמון מצד כולם. אני רק רוצה לגעת בקצרה בכמה מהפרויקטים שגם אתם רואים ביום יום, בסיום שאתם עורכים ברחבי העיר. הזכירה רבקה את נושא פארק ההייטק. באר שבע מקימה היום את עמק הסיליקון של מדינת ישראל. אז אני ורבקה כל הזמן אומרים שבארצות הברית יש את הסיליקון ואלי, לנו יש את הסיליקון ואדי. ואתם יודעים מה? זה הולך נהדר, ויש כל כך הרבה מצטרפים, וכששואלים היום איך זה שכל ענקיות הטכנולוגיה מגיעות לבאר שבע, למה זה לא קרה? צריכים לדעת גם איך לחשוף אותן. זה דבר שבאמת משרת את ההצלחה שלהם. את הווין ווין ווין, סיטואציה שבה כולם מרוויחים. יש כאן את ההון האנושי
אולי החשוב ביותר, המרתק ביותר, הסקרן ביותר, והמוכשר והאיכותי ביותר במדינת ישראל. תצרפו לזה את אוניברסיטת בן גוריון בנגב, עם המעבדות, החוקרים, את המוסדות האקדמיים הנוספים. תצרפו לזה את המרכז הרפואי האוניברסיטאי סורוקה, כולם ביחד. עם מעבר צה"ל דרומה, העוגן של הטכנולוגיה הופכת להיות העיר באר שבע. זה העתיד של מדינת ישראל. וזה מביא חברות ענק כמו EMC ודויטשה טלקום שנמצאת באוניברסיטה, וחברת נס טכנולוגיות, ודיבי מושן, ואלביט מערכות, ו-JVP, שכולן כבר נמצאות בבאר שבע ומעסיקות סטודנטיות וסטודנטים, בוגרות ובוגרים. בטח בעיר שהיא העתודה החשובה ביותר להנדסה במדינת ישראל. בבאר שבע לומדים 8,000 סטודנטיות וסטודנטים לתואר ראשון במקצועות ההנדסה השונים. אין לזה אח ורע. אם בעבר הם היו מסיימים את הלימודים שלהם כאן, פורסים כנפיים וממשיכים הלאה, היום אנחנו ביחד מייצרים עבורם אלטרנטיבה. ואני אומר לכם, ראש הממשלה יהיה פה ב-3 בספטמבר, ואנחנו נחנוך ביחד עם האוניברסיטה שהיא השותפה הגדולה שלנו, יחד עם גביעם, יחד עם החברה האמריקאית כיהודים. ופה צריך להגיד גם מילה טובה למשרדי הממשלה, לממשלת ישראל, למשרד האוצר, למשרד הכלכלה, למשרד ראש הממשלה, שליוו אותנו והעניקו סל של הטבות ותמריצים לכל חברה שהגיעה לכאן, רק לעיר באר שבע. זאת בשורה, זאת אמירה, מכאן החשיבות. ואנחנו צפויים לשתי הודעות דרמטיות של ראש הממשלה בחודש הקרוב, גם בנושא הסייבר, גם בנושא עיר דיגיטלית. ואני חושב שהדברים האלה יעגנו את באר שבע ויהפכו אותה באמת באמת לעיר מובילה בתחום המדע והטכנולוגיה. קריית הספורט, כפי שאתם רואים, בימים האלה אנחנו משלימים את בנייתו של האצטדיון, 16,000 מקומות ישיבה, הוא יחנך בעזרת השם בראשית שנת 2015. אנחנו בחודש הבא נסיים את בנייתו של ההיכל הרב תכליתי, היכל הספורט הרב תכליתי, של 3,000 מושבים, שיוכל לתת מענה לענפי הספורט השונים, כדוריד, כדורעף, כדורסל, התעמלות אומנותית, ג'ודו, היאבקות, קראטה, כל מיני תחרויות בינלאומיות, וכמובן לאירועים ולמופעים. אם הפסטיגל לא היה פה כבר הרבה שנים, הוא כבר יהיה פה בדצמבר הקרוב, כי באר שבע נותנת הזדמנות גם לאותם קטנטנים. אנחנו בתכנון של ראשוני, של בריכת שחייה גדולה נוספת שכל כך חסרה בעיר באר שבע, במתחם קריית הספורט. אלי נמצא פה, ואלי הוא המנוע טורבו להקמת פארק הרסו למדע שנחנך לפני כחודש וחצי, וזה מראה שיש עבודת צוות, יוזמה, חזון, והולכים ביחד. איך אמרה רבקה? שמים את האגואים בצד. אנחנו משתדלים לעשות דברים שהם הרבה יותר גדולים מאיתנו. אין הרבה זמן. אין הרבה זמן. אנחנו חייבים לתת את אותה הזדמנות למדענים הצעירים. אותם ילדים היום שהם בני 10, 11, 12, 13, 14, בעצם בונים עבורם רצף. פארק הרסו למדע, מרכז לפיזיקה של אילן רמון שמוקם בתוך האוניברסיטה. עכשיו המרכז המדעי של משפחת חוסידמן. כל הדברים האלה בונים רצף, ובאר שבע תייצר את זוכה פרסי הנובל העתידיים של מדינת ישראל, כי בגיל צעיר אנחנו מגביעים את הרף, את החלום, את כוכב הצפון, שיאמינו שהם מסוגלים, שהם יכולים. לא דיברנו עוד על מפעל טקסטיל שהקמנו שם בפארק הרסו, מוזיאון הגרעין, הראשון והיחידי מסוגו במדינת ישראל, יחד עם הוועדה לאנרגיה אטומית, וזה באמת מוקד משיכה מאוד מאוד אטרקטיבי שכבר מתחיל להביא אנשים מהארץ ומהעולם. בית ספר למחוננים, מעוף, שחפצי בעצם הקימה אותו פה, וזה היה החלום שלה למצוינים ולמצטיינים, ובעצם הוא מתווסף לרצף של דברים, לחזק את אותם חזקים שימשכו את החברה שלנו קדימה. פיתחנו עוגני תיירות
מתחם הקטר 7414, בסוף החודש אנחנו נציין איזה פתיחה לא רשמית שלו, נעשה שם את פסטיבל היין עם קטר, קיטור, מקורי, זה 7414 המקורי, תאמינו לי, הבאנו אותו, מצאנו אותו באחת המדינות שאסור לנו לומר את שמה, אבל הוא הגיע לכאן וחוזר למסילה, הולך חזרה על הפסים, גם מרכז מבקרים תיירותי בעיר אברהם אבינו, מול הפינה החמה בעיר העתיקה, בנייתו מושלמה עם סרטון תלת מימד מדהים, מרגש, בעצם אברהם אבינו הוא האב הקדוש של שלוש הדתות המרכזיות, היהדות, הנצרות, האסלאם, ואין סיבה שאנשים לא יגיעו לכאן, לבאר שבע, שיש בה מורשת של למעלה מ-6,000 שנה. אנחנו החלטנו לספר את הסיפור של העיר באר שבע, ולבאר שבע יש סיפור מרתק. אין סיבה שבשנה שמגיעים למדינת ישראל 4 מיליון תיירים, אף אחד מהם לא יגיע לבאר שבע. צריך בעצם לקבוע את העוגנים, צריך לשווק אותם, צריך לספר את הסיפור המרתק, ההיסטורי, המרגש, תאמינו לי, הם יגיעו לכאן בהמוניהם, ותשמעו בקולי, יבנו כאן עוד הרבה בתי מלון, זה לא איזה חלום הזוי שאני חולם, יגיעו לכאן תיירים, ותיירים זה כלכלה, וכלכלה זה עסקים, וזה מה שיניע את העיר באר שבע. אני זוכר שדיברנו כאן לפני 5 שנים על אחד מכרטיסי הביקור הנוראים של העיר באר שבע, מתחם התחנה המרכזית, שכל מי שנכנס אליו, ולמתחם התחנה המרכזית בבאר שבע נכנסים בכל יום 50,000 אנשים, הוא היה נראה רע מאוד, ואנשים לא אהבו להסתובב בו. אנחנו התחייבנו שאנחנו נקים טרמינל אמיתי, שאנשים יוכלו להיכנס למקום ממוזר, דיגיטלי, כיאה לעיר מטרופולין מובילה. תראו מה קורה בערים אחרות שבאות ללמוד את המודל של המטרופולין החדש של העיר באר שבע, את אותו מקום חדש, יפה, ממוזג, אסתטי, שמזמין אליו יותר ויותר אנשים והופך להיות כרטיס הביקור היפה של העיר באר שבע ושל הנגב כולו. זה בסיוע משרד התחבורה, משרדי ממשלה, נצבא וגם עיריית באר שבע, שהכניסה את היד עמוק עמוק לכיס לרווחת התושבים שלו. פארק נחל באר שבע שהוא באמת הבטחה גדולה, וזה פארק שנבנה לאורך השנים, אנחנו השלמנו וביצענו בחמש השנים האחרונות מספר מיזמים חשובים, מצפה היסטורי, בית אשל שהוקם כאחד משלושת המצפים בנגב, גבולות רביבים ובית אשל, גשר הצינורות, טיילת אימבר, האמפי התיאטרון הגדול ביותר במדינת ישראל, 12,000 מושבים, שבעזרת השם בחודש אוקטובר, אחרי הבחירות, זה לא יהיה לפני הבחירות, ייחנך ויהיו פה מופעים לאומיים ובינלאומיים, במגוון רחב של תרבות ואומנות כיאה לתושבי העיר באר שבע, לנגב ולמדינת ישראל. סיימנו את עבודות האפר להקמת האגם השני בגודלו במדינת ישראל אחרי הכינרת, זה אגם ענק של 90 דונם, כן, גם אתם תוכלו לשוט בסירות עוד מעט, לצד ברבורים, זה נשמע, אני יודע שזה נשמע קצת רחוק, בעזרת השם בקדנציה הבאה זה כבר יקרום עור וגידים, כי באר שבע רוצה איכות חיים, היא רוצה שיהיה מה שיש בערים הגדולות לא רק בארץ אלא גם בעולם. בשבוע שעבר חנכנו את אחת החוויות הבינלאומיות המרגשות לאותם צעירים שמגיעים מכל רחבי מדינת ישראל כדי להחליק, לגלוש בסקייט פארק שלנו כאן בעיר באר שבע. וראינו את הפנים של אותם ילדים, אגב, זה הם שיזמו את הסקייט פארק. אנחנו רק הגשמנו להם את החלום, כי כשישנה הידברות בגובה העיניים, שמדברים עם התושבים ושומעים על הצרכים, קובעים סדרי עדיפויות ולאט לאט מובילים את העיר הזו ומרכיבים את הפסיפס שלה. נכנסנו בקדנציה הזו לשכונות הוותיקות, בעיקר לתשתיות מים, ביוב, מדרכות, יש עוד המון מה לעשות, ופה דווקא אני רוצה טיפה להתעכב. שלא תחשבו שאנחנו לא יודעים שיש עוד המון מה לעשות, ויש עוד המון פערים, אבל אנחנו עובדים עם תוכנית עבודה מסודרת לטווח הארוך.
קשה מאוד, בלתי אפשרי. אין לנו מתי